שבת שלום, כמעט שבת שלום, בואי קלה, פרשת שלח לך. וידבר אדוני למשה לאמור, שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל. יש פה שאלה גדולה על עניין המרגלים. דובר הרבה על כך שחסרה הייתה להם אמונה. אבל יש לחקור בדבר ביותר על כל אדם ואדם. כאשר אדם חש שהוא רוצה לראות את המקום שאליו צריך להגיע. ומספרים לאדם על דבר פנטסטי כל כך גדול, אתה יכול להגיע לאהבת השם, לקבל שכר מרובה, לקבל אור אין סופי, או אפילו אתה יכול להגיע לאהבת חברים, אתה יכול לראות שעם ישראל יהיה אור לגויים, שיש שלום בארץ. הוא אומר, עזוב, אי אפשר, זה לא ריאלי. תן לי לחיות איך שאני חי עכשיו, אפילו אני במדבר רוחני, גם טוב לי, אני אוכל, אני שותה. יש לי כוח עכשיו, די לי בכך. ופה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איכן יש לנו ערכים פנימיים שאנחנו בעצמנו התייאשנו מלהגיע אליהם? האם אני אומר, אני רוצה להיות שלב, או אני רוצה להיות מרוכז וממוקד בדרך השם. אני רוצה לחשוב מה השם רוצה ממני, לא מה אני רוצה ממנו. ואני, הרבה פעמים אנשים רואים, שהם לא מצליחים לחשוב ככה. הם לא מצליחים להרגיש כך את החיים. הם חיים כדי להיות נשרדים, שורדים בעולם הזה. או במקרה הכי טוב, הם רואים את השכלול שלהם בחיים בכך שמקבלים עוד מהעולם הזה. אם יהיה להם בית גדול, אם יהיה להם גינה גדולה, אם יהיה להם יותר כסף, יותר בריאות. ואת השכלול הם רואים בעולם הזה. אבל הם יודעים בנפשם שלא העולם הזה הוא העניין. אז מה עושים? איך מגיעים למקום הזה? מאיפה אני אשיג את הביטחון שאפשר להגיע? המרגלים באים בצורה מאוד מאוד הגיונית. הם אומרים, תראה, היינו שם. יש להם מנהרות, יש להם טילים, יש להם כוח. אנחנו לא יכולים ללחם איתם. אז מה, ניכנס עכשיו לתוך החיזבאללה, או נעלה על הר הבית, נבנה את בית המקדש? הרי אנחנו יודעים שלפעמים אפשר, לפעמים אתה צריך להיות ריאלי, שאי אפשר. אז מה עושים? איך יודעים מתי אני כן יכול להגיע למקום האמיתי והנכון, או מתי אני צריך לומר, אתה צריך להוריד סטנדרטים, וההגעה אל המטרות הנעלות הן לאט לאט, ואם אתה תרצה לחיות את המטרה לפני שעשית את כל הדרך, ולפני שאתה ראוי, אז אתה טיפול. אנחנו רואים שלאחר שאמר להם משה רבנו למרגלים ולעם, שהם יקבלו עונש 40 שנה במדבר, אז מה הם אומרים? לא, נעלה. אם אתה עולה עכשיו למלחמה, אז פתאום אנחנו רואים שהם ניגפים לפני אויביהם. ניגפים, הכוונה, מתים. מלשון נגף, גוף, מוות. אבל הם אומרים, אבל רצינו לעלות. הוא אומר, אתה צריך לזכור דבר אחד מאוד מאוד חשוב. כשאתה הולך להשיג את המטרה, למה אתה הולך להשיג אותה? מאיפה אתה רוצה את הכוח? הגוף, רצונות הגוף, נותנים מוטיבציה מאוד מאוד גדולה, אבל הם גם שמיישים אותך אחר כך. הרצון האלוקי הוא אינסופי. אם אתה תתחבר לרצון האלוקי, אז אתה יכול להגיע. לא תתחבר לרצון האלוקי, אתה לא יכול להגיע. או אם לא נדבר על דבר כל כך גבוה, תתחבר לרצון הערכי. לעני הפנימי העמוק שלך, אם משם תסכים לפעול, ולא מהרצון החיצוני, הגופני, מה יקרה לי בדבר הגשמי, אז תוכל להגיע גם למטרות נעלות מאוד בחייך. הביטחון של האדם, הביטחון העצמי, הוא אחד הכשלים הגדולים ביותר שאנשים שואפים להגיע אליו, ביטחון עצמי. הביטחון צריך להיות בהשם. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הדרך של פרעה הרשע היא דרך לא ראויה. לכן, כשאתה רוצה להגיע למטרות גדולות, תעצור רגע. תתחבר לאיזשהו ערך שהוא יותר נצחי, יותר ארוך דווח, ומשם תלמד לפעול. אפילו בדברים קטנים בחיים. אפילו בזה שאתה רוצה לארגן את הסעודה, אל תחשוב רק אם יש לי כוח עכשיו לקום לעשות ולסדר. תחשוב על הגמר ומשם תוכל לעשות. ותזכור שכשאתה רוצה להגיע למטרה, יש כוח אלוקי. היכולת של האדם לראות שהבורא
קבע תכלית, הוא מנהל את העולם ויש תכלית לבריאה. והתוכנית הכללית, אומר הבעל שם טוב, שאם אדם מסתכל על התוכנית הכללית, אז הוא יכול להיות בטוח שאפשר להגיע. מה הבעיה? אתה לא סומך על הבורא יתברך? הוא אמר לך שזאת התוכנית. אפילו ילד בבית ספר אומר, או בישיבה, אומר, מה אני צריך ללמוד את כל הלימודים האלה? לאן זה יביא אותי? הוא לא רואה את כל התמונה. ולכן אנחנו כן אומרים לאנשים, בואו תחפשו את הנקודה הפנימית העמוקה שלכם, משם תוכלו להשיג. בפרשת השבוע אנחנו גם רואים במפטיר את מצוות ציצית. למדנו כבר במצוות ציצית, שכתוב שהוריתם אותו וזכרתם. אנחנו צריכים לזכור את הבורא יתברך, כאשר אנחנו מסתכלים על המציאות של בגד. בגד זה מלשון בגידה, אמרנו. והבגידה, בגד, מלשון בגידה. מה חסר? א', א', ב', ג', ד', יש רק ב', ג', ד', חסר אלופו של עולם. אין לך את אלופו של עולם בחיים. אם אין לך את אלופו של עולם, זה בגידה. אבל יש פה עוד עניין במצוות ציצית. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה זה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? למדנו, רש"י אומר, כמו שראינו גם בחובת הלבבות, העין רואה והלב חומד. אז מה קודם למה? העין רואה והלב חומד? אם כך, תגיד, ולא תטורו אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. מה ההבדל ביניהם? אלא כמו שלמדנו על השקט והאגוז. אדם בהתחלה, רואה בעין, אבל הוא רואה את זה מרחוק. וכשהוא רואה את זה מרחוק, האדם רואה מרחוק, והוא צריך לראות אם הוא בכלל מתייחס לזה או לא. אנחנו רואים הרבה מאוד דברים בחיים, וכל אחד מתייחס אחרת. אבל אם אתה רואה את זה מרחוק, ואתה עכשיו הולך ולוקח את זה, אז הלב שלך שם. וכשהלב שלך שם, אז אתה עוד פעם מסתכל על זה, אבל כבר בעין אחרת. אז זה מתחיל עם ההסתכלות הכללית. וכשאתה נותן מקום להסתכל על דברים לא ראויים, אז הלב חומד. אבל אחרי שהלב חומד, אז אתה צריך להיזהר. העין רואה והלב חומד, ועכשיו כל ההסתכלות שלך היא כבר הסתכלות של חמדה. שאתה רוצה את הדבר מתוך החמדה. ולכן צריך להיזהר שכשאתה מסתכל על משהו, תסיט את העיניים, עיניים זה מחשבה, תסיט את המחשבה מדברים לא ראויים. אל תחשוב עליהם בכלל, אל תיגש אליהם, אל תתעסק איתם. לא כל ידע הוא ידע טוב. יש ידיעות שלא צריך בכלל להתעסק איתם. כי אם אתה תתעסק איתם, אחר כך חלק מהם, הלב שלך ינהה אחריהם. ואם לא תטרו אחרי לבבכם, ואחר כך אחרי עיניכם. ואז העיניים יהיו כמו חוכמה שאתה תפעל רק לצורך הלב. וכל החוכמה שלך תבוא לתרץ רק את הלב שלך, ומזה אתה צריך להיזהר. למדנו חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. אני צריך להאמין בחוכמה של הגויים? החוכמה של הגויים היא דבר אמיתי? חוכמה אנחנו לומדים, זה דבר נעלה, חוכמת התורה, ראשית חוכמה, יראת השם, חוכמת התורה מלמדת אותי את הקשר להשם, ואת החוכמה אני אאמין בגויים? תשובה. כשאומרים לך חוכמה בגויים תאמין, בחוכמה של הגוי, מצד הגוי, תאמין. הוא יודע איך מתקנים את הברקסים באוטו, הוא יודע איך עושים בינה מלאכותית, הוא יודע איך טסים במטוס. אפשר להאמין לחוכמה של הגוי, אבל במסגרת הגוי. תורה אצל הגוי, שהיא הוראת דרך איך להגיע לקשר עם השם, זה אל תאמין. הוראת דרך איך להגיע לשם, אני לא יכול להאמין לגוי, הוא לא יודע. גם אם יש לו ידע גדול. אבל תסתכל גם בתוך עצמך. על עצמך אתה יכול להבין הרבה מאוד דברים בשכל, ולהבין מבחינה מעשית, טכנית, רעיונית, אנליטית, איך דברים עובדים. אתה יכול להבין בשכל גם את הלימוד של התורה. זה אתה יכול להאמין. תאמין בחוכמה של יכולת האינטלקט שלך להבין את הלימוד. אבל אל תאמין שמזה אתה מפיק תורה. תורה רק מצד היהודי שבך אתה יכול לקבל תורה. אם אתה לא מסתכל על היהודי שבך ואתה רוצה לקבל תורה מהשכל שלך, אתה תמיד תהיה בספק. והשכל תמיד מייצר ספקות. ולכן אנשים שהולכים רק עם השכל ולא מקבלים תורה מצד היהדות, אז הם הולכים בספק. השכל רק צריך לתת לנו את הכוח לקיים את התורה. ולא הפוך.
ולכן צריך להיזהר מאוד אם הולכים רק בבחינת השכל. אנחנו רואים שהמרגלים טעו. במה הם טעו? הטעות הגדולה שלהם היו שני דברים. הם לא הלכו ביראת השם, והם לא הלכו באהבת חברים. הם הלכו, נסו את עמוד בשניים. אומר הרבי מלובביץ', אם הם היו הולכים בכוח של אחדות, אז הם היו מנצחים, אבל זה גם כתוב בזוהר. החברים שהולכים בדרך צריכים ללכת בלב אחד, הם לא הלכו בלב אחד. מה מחבר את האדם? מה מחבר את הלב האחד הזה שדרכו קיבלו תורה בסיני? למדו שיהושע, קראו לו הושע, קיבל את בחינת היוד ממשה רבנו. ראינו את כלב בן יפונה שהלך לחברון והשתתח על קברות האבות בחברון מלשון חברים, חיבור חברים. אותם הם עזבו. הם נפרדו מהם, הם היו צריכים להיות המנהיגים הראשיים שלהם. אם בן אדם רוצה ללכת בדרך טובה, הוא לא יכול לקבל אחדות ולהגיד, היחד ינצח, בלי שיש אהבת חברים שמתבססת על יראת השם. ולכן צריך לראות שהם פחדו להגיע למקום של לכבוש את הארץ. למה אתם פוחדים? פחד זה דבר טוב או דבר לא טוב. הפחד הוא דבר לכאורה רע, אבל אומר הבעל שם טוב, הפחד יכול להיות גם טוב. כי אם אדם פוחד, אשר אדם מפחד תמיד, צריך לדעת גם איך לפחוד. תפחד, שמה לא תעשה את רצון השם. זו היראה האמיתית. יראה בגין די יורה ושליט, זו היראה האמיתית. ולכן, הפחד צריך להיות פחד אמיתי, וברגע שאין לנו את הקשר ליראת השם ולאהבת חברים, אז אתה תפחד רק מדרכי הגוף. זו השניות. זה שלקחו את עמוד בשניים, לא לקחו מטעם רצון השם, לקחו מטעם השניות. מה זה מטעם השניות? אתה הולך בדרך, הם הלכו, בדרך שמפרידים את הבורא מהבריאה. יש את הבורא ויש אותנו. אני לא צריך את הבורא, אני יכול לנצח בקרב בלי הבורא. השקר הגדול, שאפשר מלחמה בלי תורה, שאפשר שישבו וילכו החיילים לנצח בלי תורה, זה שקר גדול. אי אפשר לנצח בלי תורה. אין יהדות בלי תורה. אין יהדות בלי יראת הרוממות. צריך ללמוד איך לעשות את זה. זה לא אומר שזה נעשה טוב, אבל המחשבה שכולם צריכים להילחם, היא מחשבה שקרית, ואסור להתפתות לרעיון כזה. משה רבנו מתפלל והעם נלחם. לקחת אלף למטה, אלף למטה. לא מספיק פעם אחת להגיד אלף למטה. על כל אלף שנלחמו, אלף למדו תורה. צריך לראות שאסור לנו לחשוב שהגוף מנצח. גוף, חיצוניות, לא יכולה לעולם לנצח. אם אין נקודה פנימית, זה ניצחון שהוא ניצחון סתמי, לא שייך, לא כדאי ללכת למקום כזה. לכן, מה היה חסר למרגלים? ולמה הם נכנסו לכזאת מועקה וייאוש? אין אהבת חברים ואין יראת השם. אם אצלנו בעם נייצר את אהבת השם, את יראת השם ואהבת חברים, אהבת העם, אהבת היחד, שכל אחד קצת מבטר על האגו שלו, אבל זה לא מספיק. זה צריך לבוא מיראת השם. היוד שקיבל, שהיא יראת השם, שקיבל הושע ממשה רבנו את היוד, וההשתתחות על האבות, על קברי האבות בחברון, מלשון חיבור חברים, שני הדברים האלה מחויבים כדי לנצח. אם לא, גם אם נהיה הכי חזקים בעולם מבחינה פיזית, אנחנו נפסיד, וראינו כבר את המלחמה בין דוד לגוליית. שתהיה שבת שלום ומבורכת לכולם.